מועדון ביין בונוס קידס מציג. כשאימא קפתה לקניות אתמול, היא הביאה לי בולים שקונים את הכל. כסף לי, כסף לי, לך לדבר, אני מלא כסף עד הצוואר. אני מרגיש כמו מלך, וסחבק לא מגזים, עם הבנות בדרך וים של בזבוזים. כסף לי, כסף לי, אספתי לי בולים. כסף לי, כסף לי, כסף לילדים. רוצים גם? קונים במקומות האלה ומקבלים בולי כסף קיד. אוספים ומדביקים אותם באלבום כסף קיד ומתחילים לבזבז.